בדורים דף י' א'. אנחנו מתחילים במשנה בסוף העמוד הקודם. האומר לחולין שאוכל לך. זאת אומרת, נסביר את דבריו. הוא אומר לחולין, כאילו אומר זה לא חולין מה שאני אוכל לך. אלא מה זה? זה קורבן. או שהוא התבטא ואמר לא כשר שאוכל לך. מה שאני אוכל אצלך זה לא כשר. אז מה זה אסור? ולא דחי. דחי זה תרגום בארמית למילה טהור. לא טהור מה שאוכל לך. או שהוא אמר טהור, הכוונה לא טהור מה שאוכל לך. כך מפרש הר"ן. זה קבוצה הראשונה. שהוא אמר לשון של לא חולין, לא כשר, לא טהור, לא דחי. אלא זה אסור. לכן בכל המקרים האלה זה נדר שאסור. והגמרא תגדיר שזה נלמד מהלימוד של מכלל לאו, אתה שומע הם. הוא אמר שזה לא חולין. אז אתה לומד והופך את דבריו. אז מה אתה כן מתכוון? שזה קורבן, שזה אסור. קבוצה השנייה של צורות של נדר. שהוא אמר תומה נויסר פיגול. ותומה נויסר ופיגול, הוא אמר את שלושת הלשונות האלה ואמר תומה שאוי חלוך, נותר שאוי חלוך, פיגול שאוי חלוך, אסור. כי בעצם הוא השתמש עם שם שמורה על איסור. מה המשמעות של נותר, של תמה, של פיגול? זה משמעות של איסור. לכן אסור. קבוצה שלישית של צורת נדר. כאמרה. אמרה זה כבש של קורבן אטומית. כדירים. כעצים, כאישים, כמזבח, כהיכל, כירושלים. נדר באחד מכל משמשי המזבח, אף על פי שלא הזכיר קורבן, הרי זה נדר בקורבן. בכל הקבוצה השלישית הזאת צריך שיתבטא בכף. זה יהיה כמו אמרה, כמו דירים, כמו עצים, כמו אישים. רבי יהודה אומר, האומר ירושלים לא אמר כלום, כיוון שהוא לא התבטא בכף, הוא לא אמר כי ירושלים. אז אומר הר"ן שהמשנה נחלקת לשלוש קבוצות. כפי שאמרנו, קבוצה ראשונה זה כשהוא מתבטא בלשון שלילית, לא חולי, לא כשר, לא דחי ולא טהור. אז הוא צריך להמשיך ולומר שאוכל לך, מה שאני אוכל זה לא חולין, לא כשר, לא דחי, לא טהור. אז זה אסור מצד שמכלל לאו אתה שומע הן. קבוצה השנייה, שהוא אומר ישירות, נותר שאוכל לך, הוא אומר שם שמורה על איסור. אז זה אומר שהוא יתכוון לאיסור. קבוצה שלישית, שמה צריך כף. כי אם רדירים, עצים, אישים, מזבח, זה לא בהכרח מורה על איסור. יש להם משמעות בפני עצמה. אבל אם הוא אומר כאמרה, כדירים, איך זה יהיה כאמרה? מה זה לא כבש הלחם הזה? זה לא דירים, זה לא עצים. אלא מתכוון שזה יהיה אסור כמו שהם אסורים. לכן צריך את הכף. סברוה, מהי לחולין? לא לחולין להבה. אלא קורבן. אז מה יוצא? מה נמתנית? אי רב מאיר, הרי רב מאיר להתלי, מכלל לאו אתה שומע הם. הוא אומר, אדם שרוצה להכיל משהו צריך לדבר ברור. דתנן רב מאיר אומר, כל תנאי שאינו כתנאי בני גד ובני ראובן אינו תנאי. משה עשה תנאי לבני גד ובני ראובן. אם תעברו חלוצים תקבלו, ואם לא תעברו, אז ונוחזו בתוככם בארץ כנען. הוא אמר מפורש את שני הצדדים. אז אומר שם רב מאיר, הר"ן מביא את המקור. אדם שמוציא את אשתו משום נדר, או משום שם רע, לא צריך שהוא יגיד מפורש תנאי כפול שבגלל זה הוא מוציא. ככה סובר רב יהודה. רב מאיר אומר הוא צריך להגיד תנאי כפול. זאת אומרת שרב מאיר סובר שלא אומרים מכלל לאו אתה שומע הן. אז איך מזה שהוא אמר לא חולי, למרות שאני מדייק אל הקורבן, הוא לא אמר את זה. אלא צריך לומר שהמשנה שלנו זה רב יהודה היא, שהוא סובר שכן אומרים מכלל לאו אתה שומע הן. האם הסעיף רבי יהודה אומר בסוף המשנה, האומר ירושלים לא אמר כלום. אז לכאורה מדי סעיף רבי יהודה ראי שלב רבי יהודה.
מסבירה הגמרא, כולה רבי יהודאי, ואחי קטני, שרבי יהודה אומר, האומר ירושלים לא אמר כלום, אלא דווקא אם הוא אמר בכף. שואלת על זה הגמרא, וכי אמר כי ירושלים לרבי יהודה ממיצר, ואותניה, רבי יהודה אומר, האומר כי ירושלים לא אמר כלום. כי הרבי יהודה בברייתא סובר, שאין משמעות איסור לעיר ירושלים, הוא מתכוון לעצים, מתכוון לאבנים, הם לא אסורים. עד שידור בדבר הקרב בירושלים כולה, שיזכיר דבר שעולה לקורבן, כמו אמרה, כדירים, עצים, אישים, מזבח. אז לא מסתדרת המשנה כמו רבי יהודה. אומרת, אמרה, כולה רבי יהודה היא. ותראי תנאי עלי בדי רבי יהודה. התנא שלנו סובר כרבי יהודה, היינו רבי יהודה, לגבי ההלכה הזאת, שמכללן אתה שומע לה. והוא גם סובר בדעת רבי יהודה, שכי ירושלים יש לה משמעות של דבר הקרב. רב יהודה בברייתא לא אומר, זה סובר אחרת בדעת רב יהודה. שהוא אומר שכי ירושלים זה לא משמעות של דבר אסור בכלל. תניה, יש לנו ברייתא כך. אדם שאמר חולי, או שהוא אמר החולי, או שהוא אמר כחולי, בין אם הוא אמר שאוכל לך, בין אם הוא אמר שלא אוכל לך מותר. זאת אומרת, נתחיל מהדין הראשון שהוא פשוט. אדם שאומר, מה שאני אוכל אצלך זה חולין. אז ודאי שאין כאן משמעות של נדר. אבל גם אם הוא אמר, חולין מה שאני לא יאכל אצלך, אז מה שמה מדבריו? שמה שהוא כן יאכל, לא חולין, אלא קורבן. אף על פי כן מותר. למה? הברייתא הזאת, הגמרא תגיד בעוד כמה שורות, היא שיטתו של רב מאיר, שאנחנו לא אומרים, מכלל לאו, אתה שומע הן. אז כמה שהוא לא הזכיר איסור, אין כאן איסור. המשפט הבא, כתוב ככה, לחולין שאוי חלוך אוסו. המשפט הזה מוקשה מאוד, עד כדי כך שהר"ן טוען שצריך למחוק אותו. למה הוא קשה? כמה שאנחנו הרי מדברים כאן בדעת התנא שסובר, שלא אומרים מכלל לאו, אתה שומע הן. אז למה אסור? מה הוא אמר? לא חולין יהיה מה שאני אוכל לך, אז מה כן קורבן? אבל זה רק בגלל שאתה אומר בכלל אלא אתה שומע עליו, רבי לא סובר את זה. אז הר"ן מוחק את זה, ולפי המהלך הזה אנחנו נלך. משפט אחרון בברייתא. לחולין לא אוכל לך. אם הוא אמר לחולין, לא יהיה חולין. מה שאני לא אוכל לך, זה מותר. וזה הגמרא תדון. מתחילה הגמרא ואומרת, ראי שמעני רב מאיר ידלת למכלל אב אתה שומע הן. היי מסייפה, בוא נקרא את המשפט האחרון. לחולין לא יאכל לך מותר. לכאורה זה מובן המשפט. הוא לא הזכיר קורבן. שאלת על זה הגמרא קושיה. אנחנו אף על פי כן אמרנו ברמי או לא ככה. ואותנם כתוב במשנה לכמו. לקורבן לא אוכל לך. לקורבן, אני לא יאכל לך. רב מאיר אוסר. לכאורה, מה המשמעות כאן? לא יהיה קורבן מה שאני לא יאכל לך. אבל מה שאני כן יאכל לך זה כן קורבן. למה הוא אוסר? הרי בשביל להגיד סברה כזאת אתה צריך להתבסס על הכלל של בכלל הן אתה שומע עליו. רב מאיר לא סובר את הכלל הזה. כשאלה, כשלמדנו את המשנה שם, כשהיינו קושייה, הלית לי מכלל עליו אתה שומע הן, אז איך רב מאיר אוסר? בא רבה בבית תירץ תירוץ. אל תחשוב שלקורבן הכוונה לא קורבן. לא. אמר הבבא נעשה כאילו אומר, נעשה כאומר, לקורבן יהיה חיובי. זה יהיה קורבן. לפיכך לא אוכל. תחלק את המשפט שלו לשניים. לקורבן, זה יהיה קורבן, הוא יתבטא באיסור, לא אוכל. אם כן, שואלת הגמרא, אוכל נמה, במשנה, בברייתא שלנו, גם תסביר. החיקה אמר לי, לא חולין להבה, לחולין, לא חולין. אוקיי. לפיכך לא אוכל לך. אז נכון שהוא לא אמר את הביטוי קורבן, אבל כיוון שהוא אמר מפורש לא אוכל, לא אוכל, זה לא שניסו. אז למה רמי המתיר? עונה הגמרא הייתנה של הברייתא הזאת. סבר לה כרמי בחדה ופליג עלי בחדה. סבר לקבותי בחדה, דלית לי את העיקרון שמכלליו אתה שומע הין, ולכן ברי שהוא אמר מותר,
ופליג עלי בחדה, בתירוץ הזה שאמרנו בשם רבבה על הקורבן. שהוא לא מפצל את המשפט שלו לשניים, לקורבן, לפיכך לא אוכל. לא חולין, לכן לא אוכל. לא, אלא הוא אמר, לא חולין מה שלא אוכל. אז הוא התכוון שתדייק מדבריו, קורבן מה שכן אוכל. אבל לא סוברים, בכלל אלא, אתה שומע עליו, לכן זה מותר. רבה שיאמר, הוד אמר לחולין, ועד אמר לחולין, בלשון בפתח מתחת ללמת. ומשמע לא להבר חולין, אלא כקורבן. זאת אומרת ככה, אצלנו שכתוב מותר, מדובר שאומר, לחולין לא אוכל לך. לחולין, אוקיי. למה לא אוכל לך איזה חולין? לכן מותר. אבל אם היינו מנקדים את זה, לחולין לא יהיה חולין, אלא יהיה קורבן, לכן לא אוכל לך. אז היינו אומרים שבאמת אסור. כמו שמסברים בקורבן, קורבן, לא אוכל לך. ככה היינו מפרשים, כמו רבבה. אז שוב פעם, מה שכתוב, הדה אמר והדה אמר, לא שיש ברייטה שכתוב לחולין בפתח, אין כזאת ברייטה, אלא רבה שאומר, כך יהיה הדין, אילו הוא יאמר בפתח. עד כאן דף י' א'.